הכנסת, שלום לכם, תודה שהצטרפתם, תוכנית עמוסה לפנינו, כמובן תכף נדבר פוליטיקה, כל העדכונים האחרונים, גם נדבר בהמשך התוכנית על הכרעת בית המשפט בעניין הסרט ג'נין ג'נין, בן דרור ימיני יהיה איתנו, וגם נשוחח על אמון הציבור במערכת המשפט, סקר של המכון הישראלי לדמוקרטיה, נשמע כמה הנתונים האלה באמת אמינים, אבל גם את התגובות, השופט בדימוס הרן פיינשטיין יהיה איתנו. שלום לגיל ביילין. היי, מה העניינים? אפשר להגיד מתמודד לראשות מפלגת העבודה. מתמודד לראשות מפלגת העבודה. סטטוס חדש. סטטוס חדש. אבל אתה כאן לפני שהכרזת על התמודדות. נכון. נו, איך המרגש? זה הבית, גם. עכשיו אני שמה לך, רגע תשים את הכובע של המרואיין, בסדר, ברשותך. הלל ביטון רוזן גם איתנו, שלום, שלום. הוא מתחיל, הוא מוריד את המסכה. כן, הוא מחמם מנועים. בוא נדבר ככה, מה התחושות בשטח? הכרזת אתה והכריזה מרב מיכאלי בינתיים? נכון, נכון. השטח מאוד מוזר אגב, כי הדבר הטוב בפריימריז זה שנוסעים ורואים את האנשים ופוגשים ושומעים את הבעיות ובאמת פוגשים את הציבור, פוגשים את הקהל וזה הדבר הטוב. אפשר לדבר על חיבוקים וקצת מגע אנושי ששכחנו ממנו בשנה האחרונה. והפריימריז האלה זה כזה פריימריז מוזרים, זה פריימריז בסגר. אבל צריך נכון להגיד שהם מוזרים גם כי מפלגת העבודה זה כבר מותג שוקע. קודם כל, מפלגת העבודה בבעיה מאוד גדולה, כי אנחנו רואים כל ערב בשנה האחרונה, באופן עקבי או כל פעם שיש סקר, אפס עגול על המסך. זאת אומרת, יש למטה את השלושה או ארבעה אפסים, מפלגת העבודה שם. ואני חושב שזה ממש קריאה אחרונה להצלת המפלגה הזאת, שאני חושב שהיא חשובה למדינה. שהיא תהיה, כי זאת מפלגה באמת עם עשייה, עם רקורד, עם אידיאולוגיה הייתה אפילו פעם. תשמע, אנחנו, אתמול אני רואה את הנאום של בני גנץ, תכף נדבר גם על הנאום הזה, אבל בכל זאת, הוא מדבר על ייחודים, הוא מזמן גם את שמולי ופרץ. כרגע אין יושב ראש למפלגת העבודה, אבל אתה יודע... יש יושב ראש מכהן כל זמן שלא נכון, יוחלף. כן. נכון, אבל הוא רוצה, הוא כבר הודיע שהוא יפרוש מתפקידו. ובכל זאת, אם עוד פעם ילכו לאיחוד, אז מפלגת העבודה בסוף, ואני לא רואה אופציה אחרת, בסוף היא תיבלה. תראי, הקדנציה הזאת של מפלגת העבודה זה קדנציה של שיקום. זה לא קדנציה של להיות ראש ממשלה, זה לא קדנציה של לעשות שלום או מלחמה, זה קדנציה של באמת מההתחלה, מהבסיס לשקם את המפלגה. לכן גם הלכתי על הדבר הזה, כי מצד אחד, אני מכיר את המפלגה מאז שהייתי יושב ראש נוער עבודה ופעיל מאוד בולט באגודת הסטודנטים, ובכלל גדלתי בתוך בית פוליטי ולכן גם הכרתי את המנהיגים הגדולים, ישבתי אצלם בחדר. כן. רוב הילדות, והם היו אצלנו בבית, רוב הילדות. מצד שני, אני עוד לא בתוך המערכת הזאת, שאני אחיה בתוך הבועה הזאת של כבר אין מה לעשות ומה עושים וזה. לא, אני רענן, אני בא מבחוץ, אני בא עם דרך, אני בא עם מחשבה יצירתית. אבל תראה מה קורה בשמאל, אין קו אידיאולוגי ברור. אני היום לא יודעת מה הקו האידיאולוגי של מפלגת העבודה. זאת הבעיה, אני מסכים איתך. צריך להגיד שנתניהו פה מנפץ פרדיגמות של עשרות שנים, עושה שלום עם מדינות המפרץ, כלומר... זה לא קשור, זה דווקא מה שאת אומרת... ואת יודעת שאני מאוד מכבד את זה, ואני בעד, ואני מפרגן לנתניהו שהוא עושה את זה. אני יודע שפרס ואבא שלי עשו את הדברים האלה בשנות ה-80, ואת הנסיעות האלה למרוקו. מרוקו של היום זה לא מרוקו של שנות ה-80 וה-90. בסדר, אבל בוא, אנחנו לא יכולים לעשות את אוסלו למה שקורה היום. רגע, אוסלו זה דיון אחר, אם את רוצה, זה קצת יותר ארוך, אני אשמח להיכנס אליו. כל המושגים של שלום... אבל כל הדברים האלה שעכשיו נתניהו עושה, לפני 30-40 שנה, כשהתחילו אותם, המדינות האלה לא היו באותו מקום של חיבורים כמו היום. אבל מה שכן צריך זה להכניס אידיאולוגיה למפלגת העבודה. מה למשל? תן לי דוגמה אחת. כן סיפוח, לא סיפוח. שטחים, שלום, מלחמה. כל הדיונים האלה שפעם היו, היה על מה להתווכח. היום, כמו שאת אומרת, אנחנו אחרי 3 מערכות בחירות, אנחנו ברביעית, לא שמעתי מילה אידיאולוגיה. מסכימים עם מישהו, לא... נשב עם ביבי, לא נשב עם ביבי. בשביל זה בוחרים כל פעם שיש בחירות מפלגה, על זה לא בוחרים, אסור שיבחרו על הדברים האלה. טוב, יש עתירה לעליון, נכון? הדבר הזה עוד... יש עתירה ביום חמישי, אני חושב, 14 לחודש, תהיה תשובה של בית המשפט מי הגוף הבוחר, אבל עוד פעם, זה לתוך פרוצדורות, זה חשוב מאוד לנו המתמודדים בתוך המפלגה. אגב, המאבקים האלה, המשפטיים, עוד יותר לדעתי הורסים את המפלגה. כן, כי במקום אידיאולוגיה אנחנו הולכים לפרוצדורה. וזה נורא, וזה נורא. הלל, מה קורה? בסדר, ברוך השם. טוב, קודם כל עדכונים, בוא נתחיל ככה. מותו של שדון אדלסון, באמת גם אשתו
הודיע על הדבר הזה, משתתפים בצער המשפחה, באמת... כן. כואב הלב על האיש הזה, יהודי יקר. יש לנו גם מינוי חדש למשרד האוצר, מנכ"ל משרד האוצר. כן, אז לפי מה ששר האוצר החליט ממש לפני מספר דקות, ערן שמיר, שר האוצר החליט למנות את עודד שמיר, תפקיד מנכ"ל משרד האוצר, שמחליף את ערן יעקב, שהיה מנהל רשות המיסים. עודד שמיר בן 65, נשוי אב לשתיים, בוגר תואר ראשון, מדעי המדינה. תגיד, איך המינוי הזה מתאפשר? אז המינוי הזה הוא לא באמת מתאפשר, כמו שראינו שגם המינוי של המפכ"ל וגם של ראש המוסד למעשה נתקע, אבל ישראל כץ מכריז עליו, וזה שוב פעם מחזיר אותנו למין משחק פוליטי של למעשה עד שלא תקום ממשלה יציבה, אנחנו נהיה חלק ממנו, וכרגע לפי מה שמסתמן, הוא יהיה ממלא מקום מנכ"ל משרד המצב. עוד ממלא מקום. עוד אחד שלא יכול לעשות תוכניות חומש במשרד שלו, עוד אחד שבעצם הידיים שלו עדיין כבולות, ובטח במשבר כל כך חמור, משבר כלכלי יוצא דופן, 160 מיליארד שקלים גירעון בתקציב המדינה, אני חושב שתפקיד מנכ"ל משרד האוצר מאוד מאוד נחוץ, וטוב יעשו שתי המחנות הפוליטיים, אם באמת הם ימנו מנכ"ל קבוע למשרד האוצר. טוב, בוא נדבר פוליטיקה. תכף אנחנו עוברים לראש הממשלה נתניהו, הוא מלווה את המתחסן השני מיליון במדינת ישראל, צריך להגיד, מדהים, באמת, הסיפור הזה מדהים, מדינת ישראל פה שוברת את כל השיאים, בניגוד לכל הערכות, עושים פה באמת היסטוריה. בוא נדבר פוליטיקה, אתמול הנאום של בני גנץ, מה חשבת עליו? ביילין, תכף אני חוזרת אליך בעניין הזה. אני חושב שבני גנץ איפשהו אתמול... אתה יודע מה? רגע, חכה שנייה. לפני זה, בוא נראה קטע מהנאום באמת. בוא נראה קטע. הפרצוף שלו, לראות את הפרצוף שלו זה כמו הנאום. אני חושב שזה היה... לא, סליחה, זו תקלה, רצינו לעשות... אז זה לא משנה, גם הסטילס הזה היה בדיוק שיקף את הנאום. זה היה כאילו חייל בתחילת הדרך. בוא ננסה שוב. אתם שנלחמים כבר חודשים ארוכים כדי להשתחרר מהאיש הזה, מביבי. האיש שמחזיק מדינה שלמה בגרון רק כדי שהוא יוכל להימלט מאימת בית המשפט. אתם שהאמנתם בי והתאכזבתם. אתם שנתתם לי את הדבר הכי חשוב לאזרח במדינה דמוקרטית. את קולכם ואמונכם לעשות שינוי 3 פעמים ברציפות. ואכן, 3 פעמים הצלחנו לחסום אותו. 3 פעמים הצלחנו למנוע ממנו הקמת ממשלה קיצונית ומסוכנת שתעניק לו חסינות. טוב. כן, הלל. אני אגיד, קודם כל, ברמה המקצועית, גם מי שהכין את גנץ לנאום הזה, כמו הרבה נאומים אחרים, לא הכין אותו. הוא לא מצליח, הוא נראה מהונדס, מהרגע הראשון שהוא נואם. מנהיג מפלגה שמתלבש כולו שחור, על רקע שחור, זה נראה ממש לא טוב. גם מה שהוא אמר בנאום שלו, הוא אתמול לחלוטין בזבז את הכדור האחרון שלו במחסנית, בכך שמעשה הוא אמר, אני עושה הצהרה דרמטית ב-8 בערב, לא הבאת כותרת משמעותית, פעם הבאה לא ישדרו אותך, אם אני לא טועה, גם אנחנו וגם בערוץ מרכזי נוסף במדינה, הורידו מהר מאוד את הנאום הזה, גם אגב ראש הממשלה בנימין נתניהו ממש עכשיו מצטרף לתנחומים כלפי שלדון אדלסון, כן. ואם שוב פעם רגע נגיד מילה על גנץ, להגיד שהוא כל פעם... חוזר להגיד בי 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 ולא מכנה את ראש הממשלה כי ראש הממשלה נתניהו ופתאום הוא אומר שהוא הציל את המדינה בכך שהוא לא הקים ממשלת ימין ובעצם הוא חוזר לסיסמאות הבחירות שלו. אלל, אני עוצרת אותך ברשותך, הנה אנחנו רואים כבר את ראש הממשלה נתניהו, הנה המתחסנת השני מיליון, אנחנו עוברים לשם לשמוע את דבריו של ראש הממשלה. יפה מאוד. תודה רבה לכם, תודה. ראיתי כבר החיות שהיד רועדת. בעוד 3 שבועות אנחנו חוזרים על המנה. אחרי המנה את נשארת 7 שעה במסגרת המרפאה שלנו. ונתראה. תודה רבה. תודה רבה. אנחנו כאן באירוע משמח, אבל אנחנו באים עם... עצב עמוק בלב. ראשית, אני בשם כולנו שולח את תפילותינו לשלומו של חבר הכנסת משה גפני, שלקה בהתקף לב, נמצא עכשיו בטיפול רפואי.
מתפללים לשלומו, לבריאותו. שנית, שמעתי יחד עם רעייתי שרה ביגון עמוק על פטירתו של חבר נפלא ואדם נפלא, שלדון אדלסון, שהלך לעולמו. אנחנו שולחים בשמנו, בשם רבים רבים בארץ ובעולם, את תנחומינו שיוצאים מהלב למירי, דוקטור מירי אדלסון רעייתו והמשפחה. קשה לתאר את מה ששלדון עשה בשביל העם היהודי ומדינת ישראל. לא רק התרומה שלו, התרומה הכספית שלו היא עצומה למוסדות רבים, למחקר רפואי, להשכלה גבוהה, למחקר רפואי ולמדעי, לאוניברסיטת אריאל ולכל דבר, מתגלית וכל הפרויקטים האדירים שהוא עשה. אבל צריך להבין ששלדון היה פטריוט יהודי ענק, והוא פעל לחיזוקה של מדינת ישראל, לחיזוק מעמדה בארצות הברית, לחיזוק הקשר עם התפוצות. זה אדם שגדל בפרוור כילד, בפרוור של בוסטון, כילד עני, והגיע להיות אחד מהיזמים והפילנטרופים הגדולים בעולם, בזכות חריפות שכלו, ישירות מחשבתו, העוצמה שהייתה באישיותו, באומץ ליבו. פשוט כך, הוא יכול היה לעמוד מול כל דבר, והוא עשה את מה שהוא האמין בו. ומה שהאמין בו, יותר מכל דבר אחר, היה להבטיח את עתידו של העם היהודי ומדינתו. הוא אהב מאוד את אמריקה, שנתנה לו כל הזדמנות שאפשר לחלום עליה, והוא רצה שההזדמנויות הללו והחופש הזה יינתן לרבים בעולם. אני חייב להגיד שפגשתי הרבה אנשים נפלאים במהלך חיי, אבל אישיות כמו שלדון, ענק כזה, זה אחד בדורו. ואנחנו נזכור את תרומתו למדינתנו ולעמנו, ואני יודע שההשפעה שלו, ההשפעה הזאת, תהיה עמנו לדורות. יהי זכרו ברוך. האירועים שאנחנו חווים עכשיו הם בעצם מפגש של שני דברים, מרוץ אדיר בין התפשטות המחלה והפצת החיסונים. אנחנו מקדימים את כל העולם בחיסונים, עם מיליוני החיסונים שהבאנו, וקופות החולים והמערך הרפואי שלנו עושים עבודה הירואית שכרגע תגיע, אני מקווה עד מחר, מחתיים לכל יותר, ל-170 אלף חיסונים ביום, שיא עולמי. אבל באותה עת אנחנו נלחמים גם בהתפשטות המחלה שהגיעה כבר ל-10,000 חולים מאומתים ביום. זה קצב גדול מאוד. אנחנו יכולים לנצח, אבל כדי לנצח אנחנו צריכים לעשות שני דברים, וצריך לעשות אותם יחד. הדבר הראשון הוא לבוא ולהתחסן. אני חושב שכאן אין צורך להכביר מילים, הציבור בישראל נרתם לעניין, וחשוב שימשיך. אנחנו מתחילים לחסן היום, אנחנו נחסן עכשיו, גם מעל גיל 50, ירדנו שכבה, והישג, היא בת 42, אבל נראית פחות. כן. וגם המורים יתחילו להיות מחוסנים בקרוב מאוד. וזה חשוב, כי אנחנו רוצים שהם יהיו פנויים לחנך את ילדינו, שאני מקווים, במהרה, הם יפגשו אותם כבר בכיתות עצמן. אבל הדבר השני שצריך לעשות, זה להקפיד על הכללים. להקפיד על הכללים משני טעמים שאינם ברורים. הדבר הראשון הוא, אף אחד לא יודע בדיוק מתי הוא מתחסן, זה ייקח זמן. הדבר השני הוא שאין ודאות לכך, ויש גם ספק רב לכך, שמי שיתחסן הוא לא נושא את המחלה בעצמו. הנגיף יכול לתקוף אותך, אתה תהיה מחוסן, אבל אתה יכול להעביר את הנגיף למישהו אחר. ולכן אין תחליף למרחק, ידיים, מסכה. אין תחליף לזה. צריך להבין שגם כשאנחנו מחסנים את אזרחי ישראל, וגם שבמהלך חודש מרץ אנחנו נשחרר את המשק ואת הכלכלה לגמרי, ועוד לפני כן, באופן מודרג, הרבה לפני כן, אנחנו נצטרך להקפיד על הכללים האלה, וצריך להקפיד עליהם גם עכשיו.
אני שמעתי עכשיו שבאירופה, במדינות מרכזיות, מדברים על סגר עד אפריל. עד אפריל. לא כך אצלנו. אנחנו יכולים לגמור את זה במהירות רבה מאוד. אבל אפשר לעשות את זה רק אם נפעל ביחד. להתחסן ולשמור. אז אני מפנה את הבקשה הזאת לכל אחד ואחד מאזרחי ישראל, כי הנגיף לא מבדיל בינינו, ובו לא נבדיל אנחנו בינינו. כל אחד ואחד נושא את האחריות הזאת. אנחנו רוצים שישראל, כל ישראל ערבים זה לזה, אבל עדיין לא מתערבבים זה עם זה, בטח לא בלי מסכה. תודה רבה. טוב, אלה הדברים. ראש הממשלה נמצא עכשיו באשדוד, ראינו את המתחסנת השני מיליון. אלה הדברים של ראש הממשלה. ידענו על גפני שהוא נמצא בטיפול רפואי. אמר ראש הממשלה בפתח דבריו שחבר הכנסת גפני קיבל אירוע לבבי, אז כמובן שולחים לו החלמה מהירה מכל הלב. אנחנו רוצים להפסקת פרסומות קצרה קצרה, וחוזרים, יש לנו עוד המון עניינים. חזרנו, עורך דין תומר נאור מצטרף אלינו, עוד מעט לאיכות השלטון. אנחנו תכף נשוחח איתך, אנחנו נתחיל עם השופט בדימוס הרן פיינשטיין, שמצטרף אלינו. שלום, כבוד השופט בדימוס הרן פיינשטיין. ערב טוב. טוב, בוא נדבר על אמון הציבור במערכת המשפט. הסקר של המכון הישראלי לדמוקרטיה מתפרסם אתמול. נתונים, אגב, אני חייבת לומר בפתח הדברים שגם את הנתונים האלה אני לוקחת בירבון מוגבל, מדובר פה במכון פרטי שעושה את הבדיקות שלו וזה בסדר. אבל בוא נתייחס, בית המשפט, 52% זוכה לאמון הציבור, בתוכו, אם אנחנו מפלחים ימין, אז 38% בימין מאמינים למערכת המשפט, הנתון המעניין מאוד, חרדים, 7%. בוא נשמע דברים שלך, התייחסות שלך, ואחרי זה גם נדבר על היועץ המשפטי לממשלה, שזה עוד יותר מעניין. טוב, אז אני אגיד לך קודם כל ככה, אני ראיתי את הפרסום גם כן, ש42% מלבד מאמינים בית משפט עליון, ואני הופתעתי לטובה, כך גם כתבתי בטור שלי. אני הייתי בטוח שחוסר האמון ברמה הרבה יותר גבוהה. אז או שאני מופתע לטובה, או שסוג השאלות הן כאלה שזו התוצאה. אני לא יודע. התגובות שקיבלתי היו שאני טועה וחוסר האמון ברמה הרבה יותר גבוהה. אין ספק, ועל כך אי אפשר בכלל להתווכח, שיש חוסר אמון משמעותי ביותר, משמעותי ביותר בין האזרחים בישראל לבין בית המשפט העליון. אני גם סיכמתי את זה בשורה אחת, אמרתי פשוט, בית המשפט העליון אינו יושב בתוך עמו. הוא לגמרי לגמרי גבוה, והוא לא מבין את רחשי הלב, הוא לא פוגע כמו שהחברה אומרים. ואם תקראי את התגובה של המערכת המשפטית, התגובה היא בעצמה מאוד מצחיקה, והיא ממש לא משכנעת, ותני לי לקרוא לך שורה אחת. כן, בבקשה. התגובה, לא יאומן, מדובר. במגמה כלל עולמית של שחיקת אמון הציבור במוסדות דמוקרטיים שלא פסחה גם על מדינת ישראל. סליחה, אין על קהל חטא מינימלית, אין איזו התייחסות, אולי אנחנו בכל זאת היינו במשהו, אולי יש לבית המשפט אולי פסיקה שלו איזושהי תרומה כלשהי להשתלבות במרחב העולמי, שום דבר. הם ואנחנו. תשמע, אני רואה את התגובות בתקשורת בימים האחרונים, וככה אפשר לחלק את זה ימין-שמאל, למרות שהחלוקה היא כל כך לא נכונה, זה לא צריך להיות בחלוקה הזאת. אבל בוא נגיד שראיתי נציגים שמזדהים עם השמאל, שאומרים, בגלל מה שקורה במדינת ישראל בשנים האחרונות, בגלל שהפוליטיקאים יוצאים נגד בית המשפט, ובגלל שהפוליטיקאים יוצאים נגד היועץ המשפטי לממשלה, ובגלל הפגנות וכו' וכו', אז אמון הציבור יורד. מה אתה אומר לאנשים כאלה? להסתכל הפוך. בדיוק נקודת המוצא היא הפוכה. בגלל שבית המשפט העליון נכנס לפוליטיקה, בגלל שהיועץ המשפטי נכנס עניינים לא, בגלל שנתנו פסקי דין שאינם בסמכות בכלל, כפועל יוצא מכך, העם מגיב. מה שאת תיארת זה השלב השני. השלב הראשון הוא ההתערבות הבלתי חוקית, ההתערבות הפוליטית, ההתערבות בוא נגיד לך, האנטי-ציונית של פסיקה של בית המשפט העליון. תגיד, אתה אם פעם... נתחיל כאן, כן. אם תתחיל מכאן, תראי שהגישה היא לגמרי שונה. אתה היית בעבר חלק בכל זאת ממערכת המשפט, איך אתה רואה, בוא נגיד, את השינוי בחמש שנים האחרונות, או בעשור האחרון? תראי, אני כבר קצת יותר מעשור מחוץ למערכת, אבל אני די בתיק, ואני גדלתי במקצוע הזה בשנות ה-60 וה-70.
והמורים שלי באותה תקופה, והשופטים באותה תקופה, נזהרו ומעולם לא עשו את מה שעושים השופטים עכשיו, בחמש שנים או בעשר שנים האחרונות. כל שופט כתב, יש איזו פסיקה מפה עד הודעה חדשה, אנחנו לא מתערבים בכנסת, אנחנו לא כותבים פסיקות ארוכות, אנחנו לא מביעים דעות אישיות. אנחנו תפקידנו אחד, לפרש את החוק כלשון החוק, ותו לא. כן. טוב, היועץ המשפטי לממשלה זוכה לאמון ציבור של 42%, ושוב אני אומרת, אני מטילה ספק בנתונים, אם הם בדוקים במאת האחוזים. צריך להגיד שהיועץ המשפטי לממשלה והמכון לישראל לדמוקרטיה שיתפו פעולה במגוון נושאים לפחות בשנים האחרונות, אז ככה, אבל בסדר, נציג את הנתונים כפי שהם הציגו אותם. הם אומרים ככה, בימין 35% אמון ביועץ המשפטי לממשלה, אצל החברה החרדית 15%, ותשמע, כבוד השופט בדימוס פיינשטיין, מה שמעניין בסיפור הזה, שעד לפני כמה שנים, אני חושבת שרוב הציבור בכלל לא היה יודע מי היועץ המשפטי לממשלה, לא היה יודע מה תפקידו, לא היה יודע את ההתנהלות שלו מול הממשלה, וגם בכובע של ראש התביעה. ופתאום עכשיו, שמו בכותרות מדי יום, אנחנו עוסקים בהתנהלות שלו מדי יום. שוב, יבואו ויגידו, לא יודעת מה, הרשתות החברתיות, תקשורת הימין ופוליטיקאים שחקו את האמון. תראי, התשובה היא כפולה. קודם כל, שלא באשמתו, העניין הזה של כתב האישום, החקירות נגד ראש הממשלה, זה חשף את היועץ המשפטי כמובן. עכשיו, עוד דבר לזכותו אני אומר, הוא לא אשם במידה מסוימת. מי שאשם זה בית המשפט העליון, שקבע שקביעה של יועץ משפטי מחייבת. סליחה, יועץ משפטי הוא רק יועץ. אם הוא היה נסגר בדלת עמותיו של ייעוץ בלבד, אף אחד לא היה בא לבית טענות, אבל כשהוא מנצל את בית המשפט העליון כדי שיתברר, כדי שיקבע שאמירה שלא מחייבת, הוא מזמין לעצמו את כל הצרות האפשריות. אם לא היה התיק של נתניהו, אני מניח שהוא עדיין היה אתה יודע, נהנה. אבל אני יכולה לחזור איתך גם לימי דרי בשנות ה-90, ואני יכולה גם להסתכל על הדברים, על ההחלטות. אתה אומר, בית המשפט נותן לו את הסמכויות, הוא רק יועץ, אבל אני רואה גם איך אנשיו ככה לוקחים לעצמם סמכויות, משתמשים באמירות האלה, אני היועץ, אז אני מחליט. אני רואה בתקשורת, אתה יודע, בחצי שנה האחרונה היה פרוס פעמיים בידיעות אחרונות, איזשהו רעיון סלש תדרוך של היועץ המשפטי לממשלה, עם אמירות מאוד מוזרות שנאמרו שם, גם שלו, גם של אנשיו. אז אני ככה מחברת את כל הדברים האלה, ואני לא עושה הנחות כל כך ליועץ המשפטי לממשלה עם כל המהלכים שלו, וראינו את הכתב אישום, המתוקן, ואפשר לחזור אחורה, אבל אני לא יכולה לקחת ממנו גם את האשמה בעניין הזה. אני מסכים איתך, אבל תראי, אם בית המשפט העליון, מפה תמיד נקודת המוצא, אם בית המשפט העליון היה הולך בשיטה שאנחנו גדלנו עליה בשנות ה-50 וה-60, שהיועץ הוא רק יועץ, כמו שמודעי המנוח פעם אמר, הוא לא היה מתנהג כפי שהוא מתנהג, אבל יש לו תחושה של בעלות, יש לו תחושה שהוא קובע. לא אדוני, אתה היועץ המשפטי, אתה יועץ, לא בית המשפט העליון. הקביעה שלך, של בית המשפט העליון, היא קביעה בלתי חוקית בעליל. כן. בלתי חוקית בעליל. וואה, טוב. לקראת סיום, התייחסות שלך אם תרצה, ראיתי שכתבת על זה, על הכרעת הדין בעניין הסרט ג'נין ג'נין. כן, נכון. אני חושב שפסק הדין של בית המשפט העליון בזמנו היה מחפיר. ההתנהגות של השופטים שם כלפי החיילים של דוקטור צנגן, שכתב את המאמר, הייתה נוראית. אני מאוד שמח על מה שכתבה השופטת. אני רק מקווה שאם חס וחלילה נגיע לבית המשפט העליון בעניין הזה, לא תהיה אותה רוח כמו בדיון הקודם, שממש ירדו על החיילים. אתה יודע? הנה דוגמה קלאסית. סליחה שאני אומר, הנה דוגמה קלאסית. של נתק טוטלי של בית המשפט מרוח העם ומדעה של העם. אותי באמת מעניין שהוא עשה איזה סרט נוראי, ואתם באים בשם חופש הדיבור לתת לו את כל השקרים ואת כל הרמאויות לחיילי צה"ל, אלה שנפלו ואלה שנפצעו ואלה שעדיין קיימים פה עד 120. איפה בית המשפט שיושב בתוך עמו? אתה יודע מה, אני רוצה לחבר בין הדיון הקודם. אחת מהאימהות של אחד הנופלים סיפרה שארבעה יועצים משפטיים התחלפו במהלך המשפט הזה, שאורכו היה 19 שנה. ואני גם זוכרת דברים, ממש לפני חצי שנה, של היועץ המשפטי לממשלה, הם לא הצטרפו, זה היה ככה מאוד, זה היה היועץ המשפטי הנוכחי,
זה היה ככה משהו מאוד דרדלה כזה, הם לא ממש הצטרפו לעתירה, הם לא רצו לנקוט עמדה. יש פה גם עניין של המדינה, המדינה לא גיבתה את מי שטבע, בסוף זו הייתה תביעה פרטית של לוחם, אדם פרטי נכון. שטבע דיבה. יש פה גם אחריות של המדינה בעניין הזה. אין ספק לגמרי, רק מתי, לצערי רב, מה שאני הולך לומר לך עכשיו, שגם השופטים וגם היועצים משפטיים, שאחר כך מתמנים כמובן לבית המשפט העליון, ואני לא מבין למה, זה שכפול אחד. אין ביניהם כמעט הבדל. הווריאנטים הם מאוד קטנים. תפיסת העולם של כביכול חופש דיבור בכל מקרה, היא תפיסה מוטעת לגמרי, היא מנותקת לגמרי מהציבור, אין לה שום גישה, שום הבנה, שום רגישות. אני נורא מצער, מה שקבע שם, קבע שם בית המשפט העליון, על הכושר הסבל של האוכלוסייה, זה המצאה של בית המשפט העליון ושל השופטים, שאינה ניתנת להגדרה, אף אחד לא מבין מה היא. האדם מן היישוב, כמוך וכמוני, מבין הרבה יותר טוב מהם, שהדברים האלה אסור להם היה שיציגו אותם, וטוב עשתה השופטת סמיש. כבוד השופט בדימוס הרן פיינשטיין, המון תודה על הדברים האלה. בבקשה. ואנחנו נעסוק בג'נין ג'נין עם בן רולמיני בהמשך השידור. תומר נור, אני חוזרת אליך. מה אתה אומר? באיזה מהקשרים? אתה יודע, האימון מערכת המשפט, שמעת את הדברים. תראי, אני ברשותך אתייחס אז גם למערכת המשפט, אבל גם ליועץ המשפטי לממשלה, והקשבתי קשב רב לכבוד השופט פיינשטיין. נתחיל בבית המשפט. בואי ניקח רגע את כל בית המשפט ונחשוב מה חושב עכשיו האזרח הבית, שואלים אותו מה האמון שלך לבית המשפט. כן. אני חושב של 90% מהאזרחים יושב בראש בגץ. כי את אמרת נכון, יש איזשהו מסע, אני קורא לו דמוניזציה ואת יודעת ודמגוגיה. זה לא אני אמרתי, זה אחרים אמרו, אני ציטטתי אחרים. ואת אומרת, לא, יש פה חושפים את האמת וכן הלאה, אבל אני אומר, יש פה איזשהו מסע השמצות מטורף כנגד בית המשפט. ואין מה לעשות, הציבור שומע ורואה דברים ומפתח איזושהי דעה, רק שחבל שבסופו של דבר בגץ זה פרומיל ממערכת משפט שלמה שהאזרחים יודעים לגשת אליה. עכשיו רגע, וזה לצד, כן. ויש לי ביקורת. Mm-hmm. אני חושב מערכת המשפט שלנו היא כן מערכת שצריך לעשות בה תיקונים ורפורמות, באיפה זה קורה. כשמגיע האזרח הקטן לבית המשפט ותיקים נגררים 4 ו-5 שנים. אבל תראה איזה רפורמה ניסים כבר חתם עכשיו. וסחבת. אני אומר, הייתה פה שרת משפטים שעשתה עבודה נהדרת, ללכת על הראש של בגץ, אבל הזניחה את כל הסיפור של לטפל בכשלים האמיתיים במערכת המשפט. תגיד, תומר. חסרים שופטים, יש בלגן שלם בתוך המערכת הזאת. בכמה מדינות בעולם דמוקרטיות, השופטים ממנים את עצמם? גם במדינת ישראל השופטים לא ממנים את עצמם, יערה. יש ועדה שמושבים בה. אני לא אתן לך לקבוע את המורכה הזאת. לא, יש ועדה, אוקיי, בוא נסגר את זה. יש ועדה שמורכבת מחברי כנסת, משרים, אלה נבחרי ציבור, למרות ששרים ממוני ציבור לצורך העניין. שני חברי לשכה שאני לא חושב שצריכים להיות שם, אבל הם שם גם, הם נבחרי הציבור, ושלושה שופטים שנבחרו על ידי ועדה קודמת שמונתה גם יהיה לידי נבחרי ציבור. ובכל זאת. הסיפור הזה שאנחנו מספרים לעצמנו, שופטים ממנים את עצמם. בוא. בוודאי שיש בוועדה. אנחנו רוצים נציגים, שנקרא לזה נציגים מקצועיים שישבו בוועדה. אין לי שום בעיה עם זה, אני חושב שזה דבר נכון וזה דבר ראוי. ודרך אגב, אני מזכיר שהחוק תוקן ב-2009 או 2010, זה היה גדעון סער. גדעון סער. כדי למנוע מהם את אותה זכות וטו שפעם הייתה להם, וכדי לאפשר להם איזושהי משחק טוב יותר, וראינו מה קרה בין הילד שקד לבין אפי נווה. השופטים צריכים לשבת בוועדה. גם עכשיו יש וטו. כן, אתה יודע, אני מדבר גם על זה, אבל השופטים בוודאי צריכים לשבת בוועדה, אנשי מקצוע צריכים לשבת בוועדה. אני חושב שאולי אפשר לדבר על שקיפות וכן הלאה בתוך הוועדה, אבל לבוא ולייצר פה איזושהי שיטה שבה חברי הכנסת בלבד, אני שומע כל מיני רעיונות כאלו, נעשה מה שיש בארצות הברית, שימוע פומבי וכן הלאה, זה לא יכול לעבוד בארץ. למה? השיטה פה היא שיטה אחרת. למה בארצות הברית זה כן ופה לא? אגב, קודם כל השיטה פה היא שיטה שונה לחלוטין משפטית. אבל למה לא? ואני אגיד לך יותר מזה, בארצות הברית, דעת, פעם הייתי הזמינו אותי לדבר בכנס של צעירי הליכוד, ונתתי את הדוגמה, תפסה אותי מישהי בחוץ, אמרה לה, וואלה, שכנעת אותי. בארצות הברית יש ממש מחקרים שמראים שבשנים של בחירה, השופטים נבחרים שם, יש בחלק מהמקומות על ידי הציבור עצמו, שנים שבהם יש בחירה לתפקידי שופטים, רואים שופטים שהולכים יותר לכיוון, מה, איך הוא אמר? מחוברים לעם. יותר הוצאות להורג, לדוגמה, יותר פסקי דין פופוליסטים שמדברים לציבור ולא מדברים אל המערכת עצמה, ואני לא רוצה לחשוב בכלל מה יקרה ביום ששופט, אז אתה, ששופט, אתה רגע, מה יקרה ביום ששופט יצטרך... אתה מעדיף שופטים שמדברים על, על, על מידתיות, וסבירות. מה זה מידתיות וסבירות? מידתיות? מי המציא את המילה מידתיות? היא קבועה בחוק. זה היה בחוק יסוד, כבוד האדם וחירותו. מידתיות, זה הכנסת נתנה למידתיות. שעבר ב-32 חברי כנסת באישון לילה. בסדר, ומאז הכנסת 30 שנה לא תקנה אותו. זה לא משנה, אתה צודק, זה לא משנה, זה קבוע בחוק. ובכל זאת, בית המשפט בוחר להשתמש בו. אגב, חוק הלאום שאמור לאזן את הדבר הזה,
שהוא ברשימת חוקי היסוד, בית המשפט דן בו. נכון. שזה דיון בחוק יסוד. שום בעיה, שידון בו. אין לך בעיה עם זה. אין לי שום בעיה. כל עוד לא, תראי, בסופו של דבר... יכול להיות שבגלל זה אמון הציבור נשחק. יש פה כנסת, והכנסת הזאת, לצערי הרב, יש בה אנשים שיודעים לדבר ולא יודעים לעשות. ואם את רוצה לקחת עוד סיבוב, למה אמון הציבור בבית המשפט יורד, עם משום שיש לנו פה פוליטיקאים שמפחדים לקבל החלטות, ונוח להם שדברים מתגלגלים אל בית המשפט, את יודעת את זה, דרך אגב, בדיוק כמוני. גנץ, אני יודע, לא, תראה, מה שאני יודעת כמוך זה שפוליטיקאים לא עושים מספיק, בזה אנחנו מסכימים. יופי. גנץ אמר אתמול, נתניהו... רגע, צילמו את זה. לא, זה ברור, זה נאמר כל הזמן, פוליטיקאים, וגם בעיקר בימין, לא עושים מספיק, לא מקבלים החלטות, לא מעבירים חקיקה, אני אומרת את זה כל הזמן. אבל, אתמול אומר גנץ, נתניהו מחזיק את המדינה בגרון. את מי הוא מצטט? את מנדלבליט, שאמר, זילבר, אמר, שי ניצן מחזיק אותי בגרון, שי ניצן וזילבר תופרים אותי. רוצה יותר אחורה, מי אמרה את זה קודם? הנשיאה נאור אומרת את זה לפרקליטות על הרב פינטו שמחזיק אתכם בגרון. אז תגיד, יש את הדבר הזה, יכול שפוליטיקאים חוששים כי מישהו מחזיק אותם בגרון, או שיש איזושהי חרב מעל הראש? אני לא חושב שפוליטיקאים חוששים, אבל אני אומר יותר מזה, תראי, מה יקרה? אנחנו מדברים על הקשר בין שופט לנבחר ציבור, לחבר כנסת. מה יקרה ביום ששופטים פה יתחילו להפעיל לובי אצל בעלי הון כאלה ואחרים כדי להיבחר? אנחנו לא חושבים על הדברים האלה עד הסוף. ועכשיו אין בעיות במינויים? יש בוודאי. תראי, אני אתעלה בפרופסור גביזון, זכרה לברכה, שאמרה, זה לא השיטה הכי טובה, זה השיטה הכי טובה שיש לנו כרגע. בוודאי, עכשיו משהו רק קטן על היועץ המשפטי. רגע, אנחנו נחזור ליועץ המשפטי. ביילין, תן לנו תובנה, תעזור לי, ביילין, תעזור לי. השאלה הגדולה, ואני שומע פה את הדיונים החכמים, השאלה באמת, מה עושים? כי זה ביצה ותרנגולת. ביבי התחיל, לא ביבי התחיל, ואת המשפט, כשכל המינוי של היועץ המשפטי לממשלה התחיל באיזשהו, לא חטא, אבל עקום. כן. נגיד את זה ככה, דווקא לכיוון שהוא מקורב מדי לנתניהו, ואמרו, מה פתאום, איך יכול להיות יועץ משפטי, אפילו קראו לו יועץ משפחתי ודברים כאלה. נכון. ועכשיו פתאום שהוא דן בתוך הראיות ובתיקים של נתניהו, זה כבר לא טוב. זאת אומרת, לא היה צריך לקחת מראש בן אדם כזה שהוא כאילו מוטה, ואז יש ממנו ציפיות ואכזבות. השאלה כרגע, בנקודה שאליה הגענו, שזה נקודה, באמת נקודת שפל, כי אם אין אמון בבתי המשפט ובבגץ, אז... שהסגור את המדינה. כן, זה, אני זוכר שכשלמדנו אזרחות, זה כאילו היה חצי אלוהים מבחינתנו. אגב, נכון, גם אצלי זה היה, אבל אתה יודע מה, גיל? אנחנו כל הזמן אומרים את זה. אנחנו לא אומרים, אנחנו רוצים, אתה יודע, כל הזמן אומרים, הימין מנסה לפגוע במערכת המשפט. לא, אנחנו רוצים להציל אותה מעצמה, כי מה שקורה עכשיו זה שחרון כוח, זה מינויים בתוך מינויים, זה דברים שהם לא צריכים לדון בהם והם דנים בהם, זה החלטות מנותקות לחלוטין. והכפשה גדולה מאוד, יום-יום, ערב-ערב. תראי, יאללה, מי שרוצה להציל את מערכת המשפט, מעביר חוקים. מי שלא מצליח להעביר חוקים, הולך לתקשורת וצועק דיניים. אוקיי, בוא נדבר על היועץ המשפטי. את יודעת את זה בדיוק כמוני. בוא נדבר על היועץ המשפטי, ואז אני אתן לך דוגמה עם אמיר אוחנה, ואז תגיד לי אתה. תראה, היועץ המשפטי, ואומר את זה פה נכון, כבוד השופט פיינשטיין, נקלע לסערה המושלמת. אני אומר את זה בצער רב. קודם כל, חשוב להגיד שאביחי מנדלבליט הוא אדם ישר, ויש לו המון זכויות, והוא נקלע לסיטואציה באמת בלתי אפשרית. יזוז טיפה ימינה, באים לו אלה עם היועץ המשפחתי וקונסיליירי והפגנות בכיכר גורן, יזוז טיפה שמאלה, באים לו אלה מהצד השני עם מושחת, ואני יודע מה אמרתי פה, מחזיק בגרון ונאום המניאק של... זה הוא אמר. אני אומר, בסוף זה נהיה מצב מטורף, שבאמת אי אפשר. אז מה עושים? ואני אומר, תראי, בסוף, אני לא, מה שקרה, רוחץ בניקיון כפיי, אני אומר, אני בארגון שמגיש בערך 10-15 עתירות בשנה נגד שיקול דעתו של היועץ המשפטי לממשלה, אבל מעולם לא התבטנו כלפי היועץ המשפטי לממשלה, במובן של הוא עצמו מושחת, הוא עצמו בעייתי. גם במקרה הזה, את יודעת, אני מניח שהמכון הישראלי לדמוקרטיה שואל מה אתם חושבים על המוסד היועץ המשפטי לממשלה, והציבור עונה להם על מנדלבליט, כי זה בן אדם שמכפישים אותו יום-יום, גם משמאל וגם מימין. אגב, אף אחד פה לא נקי, מה עושים? תראה, לדעתי יש... למה הכל הולך להכפשות? למה אנחנו לא יכולים לדבר בביקורת? אני אתן לך דוגמה. יש לי תשובות לזה. תאמר, אני אתן לך דוגמה. תשמע, יש לנו בעיה גדולה עם מחש. בסדר? יכול להיות שתחלוק עליי, אני חושבת שמחש... אני חושבת שצריך ועדת חקירה שם. אני פניתי לאמיר אוחנה שיעשה ועדת חקירה שם. אני חושבת שיש בעיה מאוד מאוד גדולה במחש. אני מסכים איתך. יש שם סיעוב מאוד גדול, יש שם החלטות לא רציונליות, הם משתפים פעולה עם המשטרה. מסכים עכשיו, היה את הירי בסלמון טקה. היה אמור להיבדק על ידי מחש, היו הרבה מחאות, והעניין הזה הגיע למקום שהשר אמיר אוחנה אמר, אנחנו מקימים ועדה. ועדה לבדיקת מחש. הדבר הזה, תקשיב טוב, עבר בישיבת הממשלה. כבר מונו אנשים, כבר מונו חברים,
לא יודעת אם זה היה קשור, אבל בסדר, מונו כבר חברים. ואיך הוועדת של היועץ המשפטי לממשלה, שלא ממנים במה זה ממשלת המעבר? הוא פשוט יצא נגד הדבר הזה, אני זוכרת, תדרוכים בתקשורת, שזה הפיכה שלטונית, כי לא מקשיבים ליועץ וכולי. אז קודם כל אני לא מכיר את זה. הוא פסל את הדבר הזה, זה הגיע לבגץ, בגץ פסלו את הדבר הזה, הגענו עכשיו למותו של אוביה סנדק, מחש והמשטרה בודקים את הדבר הזה ביחד. את לא תשמעי אותי מגן על זה, כי אני חושב שצריך ועדת חקירה למחש, אני חושב שמחש בעייתית. אבל תראה את ההתנהלות של היועץ המשפטי. עוד פעם, מה זה התנהלות של היועץ המשפטי? ההתנהלות של היועץ המשפטי, לצאת נגד החלטות ממשלה. אבל את עושה פה עכשיו משהו דמגוגי. לא דמגוגי, אני נותן לך עובדות. הוא לא נגד ועדה, הוא עשה שם חוות דעת משפטית. אני נותן לך עובדות. עכשיו תראה, בעניין הזה שהולך היועץ המשפטי לממשלה ומתייעץ עם אנשים מבחוץ. תגיד לי זכותו, אוקיי. למה שרים לא יכולים להתייעץ עם יועצים מבחוץ? קודם כל, שני דברים שונים לחלוטין. למה? לא, למה הכל שונים? שונה? כי היועץ המשפטי לממשלה, מה זה מתייעץ עם אנשים מבחוץ? הוא התייעץ איתם, לפחות לפי פרסומים ולפי אנשים שדיברו בתקשורת. אוקיי? אוקיי. לא התייעץ איתם בקרביים של... עכשיו, זה לא הוכחש. לא, לא הוכחש, אבל לא פרס בפני מידע מתוך התיקים, אלא מה שאני מכיר, התייעץ איתם ברמה, נקרא לזה משפט הציבורי, בסדר? מלמעלה. אוקיי, אני מכירה פורום קרמים, אני מכירה גם את הפורום... גם שרים מתייעצים, אני פורום קהלת מייעץ יופי לכל השרים, אין אסור, לא אסור. עובדה שלא, לייצוג בבית משפט. את מדברת על ייצוג בבית משפט? ייצוג בבית משפט. לייצוג בבית משפט? גם חוות דעת שאמיר אוחנה הביא בעבר נפסלה, גם של נציג של פורום קהלת. עכשיו, דרך אגב, אני אגיד לך משהו הכי אמיתי, יכול להיות שצריך לבדוק את זה. יכול להיות שצריך לבדוק את זה, יכול להיות שגם צריך לבדוק דברים אחרים שקשורים לממש, אבל אנחנו נמצאים כרגע במצב כל כך מורעל. אני אומר, תסתכלי עליי, ולא רק על משפטנים, נקרא לזה מהמילי התפיסתי שלי, יש המון דברים שאנו שמחים לדבר עליהם, פיצול מעמד היועמ"ש, נכון? פיצול לתפקיד היועמ"ש, זה משהו שאני לא בטוח שלא צריך שיקרה, כרגע ברור לי שאסור שהוא יקרה, משום שברור לי שכרגע הכל לא נקי, נקרא לזה ודי לך. בגלל שכן נתניה. די לך, אחי, היועמ"ש הבא זה הפתרון. בבקשה? היועמ"ש הבא זה הפתרון, זאת אומרת, כל הבעיות זה היועמ"ש הבא. לא היועמ"ש, אני חושב, הבעיה היא ראש ממשלה עם שלושה כתבי אישום. כתב אישום אחד. מערכת, או כתב אישום. אתה משפטן, תומר. עם שלושה סעיפים חמורים. עם שלושה סעיפים חמורים. אני, לצערי, חושב שכל פעולה שכרגע מתבצעת נגועה בניגוד עניינים קשה. כרגע זה לא הזמן לבצע רפורמות. זאת אומרת, מה שנתניהו עושה זה ניגוד עניינים קשה, אגב, על אף בחירת העם, ועל אף מה שהחוק אומר, החוק איתו בעניין הזה, חוק יסוד ממשלה. לא נכון. החוק הזה, הוא צריך לחתום על הסדר ניגוד עניינים שהוא לא חותם עליו. אוקיי, זה לא כתוב. למרות שהוא התחייב שהוא יחתום על הסדר ניגוד עניינים. ניגוד עניינים כתוב בחוק? הוא התחייב שהוא יחתום על הסדר ניגוד עניינים בבית משפט. ויועץ משפטי הוא לא פועל בניגוד עניינים. שיש לו שם, אתה יודע, אפילו מה שקרה עם דינה זילבר. אפילו הנאום הפוליטי של דינה זילבר. עוד פעם, אתה לא תמציא אותי פה מגן, אני חושב שדברים צריכים להיבדק. טוב, אתה רוצה לדבר על הדיון היום בבית המשפט שלכם? כן, היה לנו דיון מרתק על הסיפור של חוק ההפגנות. מי שזוכר, ביולי האחרון חוקק חוק המסגרת, מה שקראו לו לקורונה, ובספטמבר, 30 בספטמבר, עבר התיקון הזה, מה שנקרא חוק ההפגנות, שבעצם נתן לממשלה כלים לאסור או להגביל הפגנות עד כדי 1,000 מטר מהבית. התקיים דיון היום, בעצם השופטים באמת מבקשים מבית המשפט, אנחנו אחרי צווים על תנאי שם, אבל מבקשים מהמדינה, תראו את הנתונים שעל סמך אותם נתונים, בעצם מנעתם את אותן הפגנות, מאיפה זה מגיע, ואין שום נתון שמוכיח. כן, זה לא מפתיע אותי, למרות שסגן השר קיש אמר לי, אבל תגיד, מה זה המשפט הזה של מזוז? אז שואל אותם באיזשהו שלב. לפי מה שאמרת לי, קיבלתי ציטוט שגוי, אז בוא תתקן אותי. אז בעצם באמצע הדיון... מעורבות של נתניהו בחקיקה. באמצע הדיון משואל, בעצם יועץ המשפטי, מזוז, השופט מזוז, שואל את המדינה ואומר, האם אתם חושבים שיש בעיה? הוא אומר, בסופו של דבר יש פה פיל בחדר. ברור לנו שאותו איסור הפגנות היה בשיא הפגנות כנגד אדם אחד, בבלפור. דרך אגב, היום שיש הפגנות על אוביה סנדק וכן, אנחנו לא שומעים פתאום את כל מפיצי המחלות וכן הלאה, אבל את זה אני גם שם בצד, בסדר? הוא אומר, האם אתם חושבים שיש פגם בכך שאדם שההפגנות נגדו מקבל את ההחלטה שאוסרת על ההפגנות? זה הציטוט. מבקש תשובה מהמדינה, ויש בזה משהו... לפי השאלה הזאת של מזוז... יש בזה משהו. תראה, השאלה היא לא תמימה. השאלה היא לא תמימה. אבל לפי השאלה של מזוז, ואתה יודע, וכל הזמן מדברים על זה שנתניהו לא יכול לעסוק במינויים וזה וזה, מה שקורה פה, גם לפי השאלה של מזוז, וגם עוד גורמים במערכת המשפט, הם פשוט רוצים לנטרל את ראש הממשלה הנבחר ממרבית סמכויותיו. זה לא לנטרל, הסמכות של ראש הממשלה זה ללכת לאסור על הפגנות. אני חושב לאף אחד אין סמכות לאסור על הפגנות. כן, שיש פה מגפה עולמית. קודם כל, אני חושב לאף אחד אין סמכות לאסור על הפגנות. שיש פה מגפה עולמית ויש סכנת התגברות, גם לאסור על הפגנות. ואין שום נתון שמראה... הפגנות זה לא קודש. עזוב, יערה, סליחה, עזוב, אמרתי. אין שום נתון שמראה על הדבקה בהפגנות, לא פה ולא בעולם. את זה אנחנו כבר יודעים. ברור לנו גם היום שהיום ציבורים אחרים שרוצים להפגין ואף אחד לא מפריע להם, שהאיסור הזה היה פוליטי לחלוטין, אנחנו גם את זה מבינים. לא צריך להכחיש את זה. עכשיו, האם, קחי מצב נתון
אין נתניהו, ראש ממשלה X, עושים לו הפגנות ליד הבית, מוציא החלטת ממשלה שאסור להפגין לו ליד הבית. כשיש מגפה... זה נראה לך בסדר? תומר, כשיש מגפה, אנחנו לא מדברים על מצב, אני בעד הפגנות, אני בעד חופש הביטוי, אבל כשיש מגפה... אתה יודע, ראינו שם את המסיבות, הנה, תסתכל, בלי מסכות, מסיבות, הכל סבבה, ריגודים. ואת יודעת מה, וצריך כל מי שהיה בלי מסכה ולא שמר מרחק, תנו לו כנסות. נכון. אני הראשון לומר את זה. יש אמצעים להתמודד עם זה, לא לעצור אנשים. תגיד, והעובדה שבתקופת רבין, זיכרונו לברכה, היה הגבלה של 500 מטר, ועכשיו אנחנו רואים מפגינים שמגיעים לשער האחורי. עם תל אביב, באמת, אנחנו מדברים על 1993, אמצעי אכיפה אחרים, זה קצת מצחיק אותי אפילו. התקופה של. אתה יודע, עכשיו, אתה יודע מה, 93, גם מלחדר פנחסי משנות ה-90 ועדיין נחזים בה בכל הזדמנות. דרך אגב, את יודעת מה? שוב אני אומר, היה לך פה גם את קץ, גם את ביבי, גם את ליברמן, אני חושב, קצת יותר אחורה. ליברמן, אתה צודק. אף אחד לא. גרוע מאוד. אף אחד לא התגר. גרוע מאוד. אז בסדר. חיים קץ רמז, אגב, חיים קץ רמז שהוא לא צריך להתפטר. אבל התפטר. גרוע מאוד. חוק יסוד הממשלה תומך בעמדתם. אין לי תשובה להגיד לך למעט, יכלת להגיד, אני לא מתפטר. אבל התפטרת, אבל הלכת לתקשורת לדבר מול זה. בסדר, אני לא... אני אומרת, חדלי אישי, אם יש לך חוק ששר לא צריך להתפטר, עד כתב אישום חלוט, אז הם לא צריכים להתפטר. את מאשימה אותי בזה ש... לא, חלילה. כן, אבל אני אומר, הפוליטיקאים, אני אומר את זה באמת בצער. כאילו, זה נוח מאוד להגיד המשפטנים, אבל לא לעשות שום דבר. בחרת להתפטר. אני חושב שאתה צריך, דרך אגב, אני חושב גם בלי קשר לדרי פנחסי, אוי ואבוי לנו אם יהיו פה שרים תחת כתבי אישום. זה החוק. אבל, או ראש ממשלה, או ראש ממשלה, זה בכלל, כן. עורך דין תומר נאור, תולך אותו שלטון, תודה. תודה רבה, כרגיל, נהניתי לבוא, בהצלחה, גיל. תודה, תודה. העיתונאי בן דרור ירמיני מצטרף אלינו, שלום. שלום, שלום. בן דרור, אני עוקבת אחרי משפט ג'נין ג'נין, הרבה דרך הטורים שלך, אני זוכרת לפחות שניים בחצי שנה האחרונה. איך אתה מסכם? יותר, יותר, כן. דיברתי על החצי שנה האחרונה, אולי יותר טוב, אוקיי. איך אתה מסכם את, בעצם את ההכרעה אתמול? 19 שנה המשפט הזה מתנהל. ניצחון זמני. ואני אומר בכוונה ניצחון זמני, והדגש הוא על זמני. הדגש הוא על זמני מהסיבה הפשוטה שאנחנו יודעים שכאן יכול לנראה זה יגיע לערעור, ואנחנו יודעים שדעותיו של בית המשפט העליון בעניינים האלה של חופש הביטוי הן קצת שונות מאלה של בתי משפט מחוזיים. זה קרה כבר עם אילנה דיין וסרן רש, זוכרים? כן, אמת לשעתה. תביעת הדיבה התקבלה, ובסופו של דבר היא נפסלה. היא עברה היפוך כאשר הוגש ערעור. עכשיו, במקרה דנן, אם יורשה לי להאריך, א', פסק הדין, קראתי אותו כבר, הספקתי לקרוא אותו. פסק הדין, בהחלט... בנוי לתפארת, כאילו באמת מכסה את כל הדברים, מנתח את כל הדברים, ומגיע למסקנה הנכונה שהייתה צריכה כבר להיות מזמן, אבל יש הבדל. יש הבדל כי בעצם הפעם, גם בכל התקדימים, בית המשפט העליון קבע שוב ושוב בעצם שמדובר במסכת של שקרים. כן. אין על זה ויכוח. אין על זה ויכוח. השאלה רק עכשיו, השאלה הגדולה היא גם לא בעניין התביעה דיבה, כי ה... תובע, סגן אלוף שטבע, לא עניין אותו הכסף. מה שעניין את התובעים, ואני מדבר כרגע כאן על הקבוצה, הדבר היחידי כמעט שמעניין אותם זה איסור הקרנה. ופה אני חושש מאוד, שיש שינוי בבית המשפט העליון, אני מאוד מקווה שאני טועה. תגיד, העניין הזה של איסור הקרנה לא יכול בסוף לעשות את האפקט ההפוך. בכל זאת, היום אנחנו בעולם של רשתות חברתיות, מאוד קשה לאסור דברים כאלה. מה גם שג'נין ג'נין כבר התפרסם בעולם ומוקרן בעולם? א', שאלה טובה. ב', הרבה מאוד פעמים כאשר הסרט הוקרן בכל מיני פסטיבלים, אז בחקרי והסרט שלו יצאו שם כגיבורים. למה גיבורים? מהסיבה הפשוטה, הנה תראו, ניסו לתבוע אותנו ויצאנו כל הזמן כזכאים בדין, זכינו בכל המשפטים, מה שנכון, עד היום הם זכו בכל המשפטים, אבל הם לא זכו באמת, הם זכו באיזשהו הליך פרוצדורלי שיש צורך בהגשת תביעה אישית של מישהו שמכריח פגיעה בו, וזה מה שהיה במקרה הזה. אבל לא היו ספקות לגבי העניין שמדובר בעלילה דם לכל דבר ועניין. הפעם לפחות את התירוץ הזה לא יהיה לו. האם הסרט יוקרן בפסטיבלים זרים, לא בישראל? אני מניח שכן. כן. אותו דבר. במידה מסוימת אפילו אנחנו מכירים את האפקט המאוד מיוחד שיש לדברים הסוג הזה, וזה האפקט של אולי בדיוק להפך, אולי יכול להיות שהתופעה תהיה, שהסרט יקבל אפילו איזושהי הילה של, הנה, תראו עכשיו, אחרי שפסלו אותו בישראל, אז בואו נראה אותו. בהחלט יכול להיות שזה יקרה. כן. טוב, צריך להגיד גם שהלוחמים סוג של ניהלו מלחמה חוזרת בבית המשפט, המדינה די הפקירה אותם, התבטאות די נדירה של הרמטכ"ל כוכבי לפני כמה חודשים לטובתם,
אבל מנדלבליט ככה בעניין הזה לא היה בעניין. צריך להגיד, ארבעה יועמ"שים התחלפו בתקופה הזאת של הדיון בסרט ג'נין ג'נין בבית המשפט. נכון, ומעבר לכך, זאת אומרת, כאילו מנדלבליט אפילו שלח מעין מכתב נזיפה לוועדת החוץ והביטחון, שביקשה ממנו, דרשה ממנו, אנא, בדברי הסיכום שלך, אנחנו מבקשים ממך להצטרף לדרישה לאסור את הקרנת הסרט, והוא סירב, והוא שלח להם מכתב תגובה, מה פתאום, הרי בג"ץ כבר החליט שבעצם אין מה לאסור את ה... על הרקע הזה בדיוק, על רקע המכתב שלו ועל רקע החלטות קודמות בבג"ץ בעניין האיסור, על הרקע הזה אני בהחלט חושש שההחלטה תהפך בבית המשפט העליון. אני לא יודע, אני מקווה שזה לא יקרה. אני מאוד מקווה שזה לא יקרה, אבל על סמך התקדימים ועל סמך הכירנו כולנו את הנפשות הפועלות, ועכשיו קיימתם דיון על בית המשפט העליון, יש חשש, בהחלט יש חשש, חשש אמיתי שזה מה שיקרה. אני מקווה שהם, אבל הפעם מדובר בעלילת דם, והם עצמם קבעו שבניגוד, יש הבדל, בניגוד לסיפור של סרן רש ועובדה, במקרה הזה השופטים עצמם, גם שופטי העליון, קבעו שוב ושוב שמדובר בעלילת דם, אבל לא מצאו לנכון לאסור אותה. במקרה הזה הם כן קבעו, יכול להיות שעכשיו בעקבות העניין של הדיבה האישית, נוסף מרכיב שאולי יוריד אותם מהעץ של... של הסיפור הזה של בוא נותיר. עכשיו, כדאי לומר עוד דבר, זאת אומרת, יש הבדל גדול בין חופש הביטוי לכוח הביטוי. אני יודע שאני קצת עוסק פה במשהו ש... כוח הביטוי זה כאשר אתה נותן את הכוח למי שיש לו, או את המצלמה, או את המיקרופון, כמו שנתנו את הכוח לאילנה דיין. זאת לא הייתה שמירה על חופש הביטוי, אלה הבלים. זה הייתה נתינה של כוח ביטוי לאלה שבכל מקרה יש להם את המיקרופון. יש לזה הרבה מאוד בספרות האמריקאית, לא רוצה לסבך אתכם עכשיו בדברים האלה, אבל הם לא שמרו על חופש הביטוי, הם העניקו את כוח הביטוי לאלה שממילא יש להם כוח אדיר בידיים, המיקרופון שלהם. המיקרופון שלהם, בוא לא נשכח את הדבר הזה. כן. וברגע שאתה מגן עליהם, אתה לא מגן על חופש הביטוי, אתה פוגע בכל האחרים כמו סרן רש, כמו החיילים, ששמם הושמץ על ידי מוחמד בקרי. בן דרור ימיני, תודה רבה רבה על הדברים האלה, ונמשיך לעקוב גם בתורה לעליון. תודה. מילה שלך בעניין הזה. אני שואל, איפה הצנזורה? איפה הצנזורה? כי בעצם אנחנו מדברים על משפט של 20 שנה. קודם כל צריך להגיד, כבוד השופטת סליש, זאת שהחליטה אתמול ההכרעה, גם כפי שאמרנו, איסור הקרנה וגם כסף על הדיבה, משהו באזור 200,000, אבל זה באמת לא הנושא. הייתה פה הפקרות של המדינה, הייתה פה גם, ככה זו דעתי, פשוט זרקו את הלוחמים ואת ההורים של הנופלים לבית המשפט ואמרו להם, תתמודדו עכשיו. הלו, זה מדינת ישראל. ולכן אני אומר, כי אם הצנזורה הייתה פועלת בזמן, יכול להיות שכל ה-20 שנה האחרונות היו נחסכות, כי אמנם זה יצירה וחופש הביטוי וכל המילים היפות האלה, אבל אם יש שם פגיעה בצהל, בערכי צהל, בחיילי צהל, במפקד הזה שחי את זה עד היום, אני שמעתי אותו היום מדבר, וזה באמת... כן. אני לא מקנה בו. אז יכול להיות שאת כל הסחבת הזאת, את כל הדבר הנורא הזה, אפשר היה למנוע, ויש את הכלים לזה. צריך להגיד שמבחינה פוליטית, היה פה כמעט תמימות דעים בין ימין לשמאל. אני זוכרת שיאיר גולן, שהוא היום איש מרץ, ליווה את הלוחמים בבית המשפט ועמד להגנתם, ובאמת, זה פשוט... סרט תעמולה שקרי, מוציא דיבת החיילים, מוציא דיבת מדינת ישראל. מ-2002, שכולם ראו אותו, כמו שאמרת קודם, זאת אומרת, גם אם עכשיו אוסרים כבר להראות אותו, אז זה כבר לבודדים. טוב, אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות, ואחרי זה אנחנו נדבר גם על הפוליטיקה, גם מה שקורה בציונות הדתית, גם נשמע עוד קצת לעניינים בשמאל, ספר לנו קצת רכילות, גיל, זה לא... פרסומות, מיד חוזרים. טוב, לפני הכל חייבים תיקון, ראש הממשלה נתניהו איחל לגפני בריאות על אירוע לבבי שהוא לקה בו, אז מסתבר שלא ככה דברים, וראש הממשלה מוציא תיקון ואומר, עדיפה מבוכה שלי מאשר מחלה שלך, לפחות כולם עכשיו ידעו שאתה בריא. חבר הכנסת גפני באיזשהו טיפול רפואי, כמובן נאחל לו בריאות, אבל לא כפי שחשבנו ואמרנו. שלום לרב יגאל קמינצקי. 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 לשעבר רב גוש קטיף. אמת. וגם היום אתה, יש לך פעילות לאיחוד הגוש, מה שנקרא, נכון? לאיחוד הציונות הדתית. כן, לאיחוד כל... בואי אני אסביר לך. תשמעי, יש פה ציבור רציני, ערכי, אידיאליסט, מאמין,
שעובד שנים מאז קום המדינה, אנחנו מוסרים את הנפש של המדינה. והגיע הזמן שהאמת הזאת, האמת הזאת שהחיבור בין מדינה ותורה, חיים ואמונה, יצא לפועל. מדינה לבד רק עם חומר, אין סיכוי שהיא תשרוד. אתה רוצה שאני אראה לך לרזולוציות הפוליטיות? מה שאת רוצה. אוקיי, אני אראה לך לרזולוציות. תראה, מתראיין חבר כנסת סמוטריץ' וגם חבר כנסת סופר, גם אתמול הוא היה פה באולפן. והם אומרים, האנשים שזנחו את הערכים של הציונות הדתית, יש פה בעיה וכו' וכו'. מה אני מבינה מהם? מה שכבר ניתן בימין זמן רב, שחבר כנסת בנט ושקד וכו', קצת זנחו את הערכים האחרים, הם אמרו את זה בעצמם. החלת הריבונות הזוז הצידה, המערכת המשפטית הזוז הצידה. יכול להיות שהם הגיעו למצב, למרות שיש כיפה על הראש, וזה לא הכל קשור בכיפה. יכול להיות שהם הגיעו למצב שזה לא מסתדר עם זה, כי זה מוביל ערכים של מה שאמרת עכשיו, ואחר אומר, אני רוצה להגיע לכלל הציבור, שזה בסדר וזה זכותו, אבל לא מתכתב, לא יכול להתיישב ביחד. נכון, ואני חושב שסמוטריץ' מגיע לו יישר כוח גדול, שהוא עזב את החיבור לא מובן הזה מבחינתי, בגלל שאנחנו בתור ציונות דתית, בשבילנו מדינה עם זהות יהודית, זה לא איזה משהו נוסף, זה לא גלגל חמישי, זה הבייס שלנו, זה הלב שלנו, שאנחנו רוצים מדינה עם זהות יהודית. והיום יש צמאון גדול מאוד לזהות היהודית הזאת. אז מה האיחוד שאתה רוצה שיהיה? אני רוצה שיתחיל איחוד דבר ראשון בתוך הציבור שלנו פנימה, לא יכול להיות שאנחנו נדבר על איחוד, כוחות, בתוך כל הדייסה שיש היום עם הפילוגים והמריבות והסנאות. עם ישראל רוצה משהו אחר. רוצה חיבורים, רוצה אמת, רוצה טהרה, רוצה איזה תוכן אחר ממה שיש היום. בואו נדבר במפלגות, מי? למי הצביעו עד היום? למי הצביעו בשלוש עשרים האחרונים? אני שואלתי למי. אני קורא לבית היהודי. כן. ולאיחוד הלאומי. כן. ולנועם ולעוצמה יהודית לחבור דבר ראשון כגוף אחד. מעבר לחיבור הזה, זה לא רק חיבור של אחד ועוד אחד, רק במתמטיקה, אחד ועוד אחד זה שניים. בחיים, אחד ועוד אחד שווה יותר מסך כל הגורמים שלו. ימינה זה לא ציונות דתית מבחינתך? היא לא מייצגת את הציונות הדתית. Okay. אם נפתלי בנט אומר שעכשיו זה לא הזמן לעסוק בענייני דת ומדינה, ואם הוא קורא לאנשים לשמוע אותו בשבת, זה לא ערכים שלי. הוא בחור טוב, הוא בחור רציני, הוא בחור מוכשר, אבל זה לא ציונות דתית, לא לערכים האלה התפללנו. השאלה באמת, איפה האנשים האלה היום? זאת אומרת, בשביל לדעת באמת, אם יש כוח כזה, אם האיחוד הזה יביא לאיזושהי מסה קריטית, צריך להבין איפה הם היום מבחינת המפה הפוליטית. אני אגיד לך מה. האנשים האלה לא היה בשנים הללו להרבה למה להצביע. ולמי להצביע? לא היה לנו... איפה נתניהו מבחינתם? תראה, נתניהו מבחינתי הוא לא ציונות דתית. נתניהו הוא יהודי מוכשר מאוד, ראש ממשלה מוצלח מאוד, עושה דברים נפלאים, אבל עדיין התוכן היהודי לא בא לידי ביטוי בליכוד. אז הציונות הדתית הזאת שאתה מדבר עליה לא מצביעה לנתניהו? אני לא יודע איפה הם היו. אני רוצה להגיד לך איפה אני רוצה שהם יהיו. עד היום, לצערי הרב, התוכן היהודי, הזהות היהודית הולכת ומתקרסמת, הולכת ונפגעת. השבת בפרסיה הולכת ונמחקת. החינוך היהודי, ילדים גדלים בבתי ספר, לא יודעים מה הם עושים פה, לא יודעים מאיפה הם באו, לאן הם הולכים. מה שאתה רק רוצה, משפחה יהודית. אני רוצה משפחה יהודית. אבא ואמא וילדים, זה היסוד והסוד הקיום של עם ישראל. אז אתה בעצם זה... רוצה להוציא את אלה שכן הצביעו לנתניהו בשלושת הסיבובים האחרונים לאיזשהו איחוד שעוד לא קיים כרגע. אני לא יודע מי הצביע, מי לא הצביע. אני כרגע רוצה רשימה שרצה תחת הגג הזה של חיבור. א', חיבור כערך מצד עצמו, ב', חיבור שרץ תחת הכותרת זהות יהודית. כבוד הרב, אני רוצה ככה לקחת אותך למקום אחר. בבקשה. תראה, בשנים האחרונות, אני חושבת, מעל עשור כבר, יש כל הזמן, אני לא בת הציונות הדתית, אבל אני מעורה ואני מתעניינת מאוד, ואני רואה שיש כל הזמן קריאה שהציונות הדתית תהיה חלק מהחברה הישראלית. בין אם זה בצבא, ובין אם זה אפילו במערכת המשפט, ובטח בתקשורת הישראלית ובעוד תחומים. בעצם מה שאתה אומר כאן, המעורבות של הציבור בכל המערכות במדינת ישראל, זה אנחנו רוצים, אבל בתור מפלגה בוא נשאר מגזרים. אני אומר, א', באמת אנחנו נמצאים בכל המסגרות, אין ספק. אבל אני אומר, יש לנו תפקיד. יש לנו תפקיד להוביל איזשהו דגל, איזשהו מסר. עם ישראל לא בא, לא חזר לארץ ישראל בשביל להיות מדינת הייטק בגדרה לחדרה ולהסתפק בזה. זה חשוב, זה נפלא. אבל עם ישראל יש לו מסר, יש לו ערכים,
אותם הוא הנחיל לאורך כל ההיסטוריה לעולם, ואותם הוא צריך להנחיל היום. העולם מצפה לנו. מצפה לנו, ספח אנקדוטה. כן. צבי אנדל, כשהוא היה חבר כנסת, צבי... אנדל, צבי אנדל. אוקיי. את לא זוכרת אותו? אני לא חשבתי שהיה... לא, חשבתי שזה... לא, אנדל הזה. יש אנדל ואוזר, אז חשבתי, אוקיי, צבי אנדל. צבי אנדל היה חבר כנסת, מוכשר, היה סגן שר החינוך, ודליה איציק, שהייתה יושבת ראש הכנסת, אמרה, בוא לפרלמנט האירופי, תדבר. הוא אומר, אני לא יודע אנגלית, מה אני אבוא? הוא אומר, לא, חייבים לשמוע את הדברים האלה. הוא בא לשם, והוא התחיל לדבר עברית צחה, יהודית צחה. והתחיל לדבר שמה על עם ישראל, ועל מה זה תנ"ך, ומה אנחנו עושים במקום הזה, ולאן באנו. בלי דברים, בלי ביטחון, ובלי סיפורים מסביב. את הלב של הלב של העשייה שלנו כאן. מה אנחנו עושים כאן? מה, אחרי 2000 שנה, פתאום נחתנו כאן? או איך עם ישראל שרד את כל 2000 שנה? אני רוצה, אני רוצה. אגב, צריך להגיד, היום יש ציונות הדתית בתוך הליכוד. אמרתי לך, זה חשוב, כן. אבל עדיין הם לא רצים תחת הכותרת הזאת של... זהות יהודית. תשמע, אני רוצה כן? שבתי הספר במדינת ישראל מצוין. יהיו, תהיה בהם מסורת יהודית. כלומר, כשאנחנו מדברים, אתה מדבר על יהדות בבתי הספר, לא רק הבתי הספר החינוך הדתי. נכון. אני רוצה שכל החינוך בישראל... נכון, על זה אני מדבר. ולכן אני אומרת, אולי העניין הזה, עוד פעם, מפלגה מגזרית לא תצליח לעשות את השינוי, כמו נציגים של הציונות הדתית, במגוון מפלגות, כדי באמת לחולל פה שינוי. ואני חושבת שאולי אפילו רוב הצופים יסכימו איתנו. שאין היום באמת חינוך יהודי, יהדות במובן הפשוט של המילה, לידי ישראל. זה נקרא הדתה, כן? הדתה. הדתה זה קשקוש כן. של כן. עיתון הארץ, כן. כן. אבל בכל זאת, אנחנו לא מצליחים לייצר שינוי, ורוב הציבור בישראל, צריך להגיד, הוא מסורתי. נכון, לא נכון. אז בכל זאת, אנחנו לא מצליחים לחולל את השינוי הזה. אני אסביר לך למה. כי אף מפלגה לא חורטת על דגלה, את הדגל הזה של זהות יהודית. הכל נבלע בתוך הפוליטיקה, ויש דברים יותר חשובים, ויש כלכלה, ויש ביטחון, ואני לא מזלזל. אבל אני חושב, אחרי 72 שנה, שזכינו לבנות פה דברים מדהימים, מדינה נפלאה, בחומר, צריך להכניס עכשיו את הרוח. והרוח הזאת עכשיו, אני חושב, שמתחיל עידן של התפרקות הפוסט-מודרניזם. אני השבוע דיברתי עם פרופסור אלישע אס, והוא אמר לי ש... העולם הולך במסגרות של 40 שנה. 40 שנה עקוד בדור. עכשיו נגמר דור של הפוסט-מודרניזם, ואנשים שבורים ממה שזה הוביל אותם עליה. והם מחפשים היום לאמת. האמת היא רק האמת של עם ישראל, האמת של החיבור הזה של עם ישראל לארץ הזאת, אל הערכים שלו. עם ישראל לאורך כל ההיסטוריה הביא את כל הערכים של שבת, ושל חירות, ושל תנ"ך, יש מה שאת רק רוצה. העולם צמא לזה. התחל לספר צבי אנדל, כשהוא דיבר שם בפרלמנט, הוא אומר, ברור רב, איפה אתם? פעם ראשונה שאנחנו שומעים את זה. עכשיו אני אגיד לך יותר מזה. כן. אני, לפני 15 שנה גורשנו מגוש קטיף. נכון. היינו 15,000 מתנדבים שעברנו מבית לבית, פקדנו 350,000 בתי אב. זה לא שכולם פתחו לנו, אבל פתחו... לליכוד. מה? לליכוד. לפני מי שהיה ליכוד. כן. לפני מי שהיה ליכוד. וגם חוץ ממי שהיה ליכוד, עברנו. ונכנסו עשרות אלפי בתים. ובכל מקום כמעט אומרים, איפה אתם? איפה אנחנו מחפשים אתכם? רוצים מרכי משפחה כמו שלכם? רוצים נוער בני עקיבא כמו שלכם? איפה אתם? אז יש לי שאלה אליך. שאל, בבקשה. בעצם מה שאתה רוצה זה לתרגם את הזהות היהודית הזאת לכוח פוליטי בשביל נכון. להיות יותר עוצמתי. נכון. עכשיו שאני מסתכל על כוח פוליטי, כוח פוליטי צריך ללכת עם מישהו חזק. נכון. ויש בצד הימני שני מועמדים לראשות הממשלה. שלושה בעצם. מי זה? אחד בנט שרלוונטי. שתיים שר שפחות רלוונטי אולי. שניהם פחות רלוונטיים. לעומת נתניהו. אוקיי, יש את נתניהו, אז השאלה באמת, כי בכל זאת ימינה עם כל הערכים, בוא לא נשכח שזה בא מהמפדל. יש שם ערכים בימינה שמתכתבים עם הערכים שאתה מדבר עליהם. לא. ימינה עוסקים בערכים אולי לאומיים, אולי חברתיים. זאת אומרת, אז... אם תראה את הרעיון של נפתלי בנט, שמה שאלו אותו, מה, עזבת את הציונות הדתית? אז הוא נותן לך, לא מה פתאום, אנחנו משתתפים בצבא, ואנחנו חלק מהחברה. אני מדבר איתך, איפה השבת היהודית? השבת היהודית נרמסת בראש חוצות, ואני אומר, זה לא... תגיד, אם ירוצו איחוד המפלגות שאתה רוצה, מה? ולא יעברו את אחוז החסימה. למה את אומרת לי, מה לך, את נביאה? לא, אני שואלת, זה ישפיע על כל מחנה הימין. חלילה, זה ישפיע על כל מחנה הימין. זה ישפיע מעבר לזה. אני אומר שיש צימאון לדבר הזה. גם ציבור חרדי מודרני רוצה נכון, את זה. נכון. גם ציבור מסורתי גדול רוצה את זה. גם ציבור חילוני. אני אומר, אני בפורום שפיר כבר כמה חודשים, זה משהו מדהים. כן. זה אלפי אנשים שהיו בשמאל של השמאל. בשמאל כן. של השמאל. והם עשו תשובה. והם הפכו להיות חלק מהימין.
והם מדברים כל הזמן על זהות יהודית, על זה הם מדברים. טוב, הרב יגאל קמינצקי. או. או, אמרתי נכון. רב גוש קטיף לשעבר, תודה רבה. תודה רבה לכם, שיהיה בהצלחה. גיל, יש לנו ממש עוד דקה וחצי. סיכום שלך על כל מה שיקרה בפוליטיקה בימים הקרובים, אני רואה שכבר גנץ מקדם את כל עניין הייחודים. כן, גנץ אתמול בנאום שלו, זה היה נראה נורא, זה היה נראה כמו אחרון החיילים שהולך למשק איטש ומתבחן שאכלו לו ושתו לו, ובשביל זה הוא ביקש מסיבת עיתונאים בשמונה בערב, בפריים טיים, זה היה שאגב, נורא. שאגב, לא שודרה במלואה, שודרה במלואה. לא שודרה במלואה, אבל גם מה ששודר רק עשה... מצינו נראה לי, לא בגלל גנץ, אבל כן. ככל שחתכו אותו קודם, עשו איתו חסד, זה היה נורא אתמול, אנשים חשבו שהוא פורש, שהוא לא פורש, שהוא עושה משהו גדול, זה היה נאום נורא. חייבים חיבורים, אבל צריך לעשות אותם נכון ולא לא נכון. אגב, אפרופו בנט, הוא הולך להיפגע מאוד קשה, וגם שר ברגע שיהיה איחוד בשמאל. ולדעתי, עד עכשיו בגלל זה, הסיפור עם סמוטריץ' לא סגור, כי כל אחד מבין שזה יכול להשתנות. תראי, השמאל הוא כל כך מפורר עכשיו, והוא כל כך בעייתי, והוא כל כך כרגע בנוי מאגואים, שבימין דווקא יכולים לצערי הגדול כרגע קצת... לשמוח כי החיים שלהם יותר קלים כרגע, גם הפיצולים שלהם עדיין משאירים מפלגות גדולות שם, בניגוד למרכז והשמאל, שזה הכל פירורים כאלה. אבל למה, אתה יודע, התפצלו כולם, ניסן קורן התפצל, לפיד התפצל, גנץ התפצל, בוגי התפצל, מה, הם עכשיו התאחדו שוב? תשמע, זה בדיחה. יש קריקטורה באחד העיתונים היום, שמישהו לא מוצא עבודה, אומרים לו, תקים מפלגה. כן. ואני רואה באמת את הדבר הזה, ואגב, למה מקימים מפלגה? מקימים מפלגה כי אף אחד לא רוצה לשים את עצמו למבחן. אם היו רוצים, היו באים למפלגת העבודה לשקם אותה, נכון? לא, כל אחד מקים מפלגה, זה שלו, החיים קלים. עכשיו רק מנדטים, לכו תביאו לקוחות. איי, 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 מה נעשה? תשמע, צריך פה מועמד שמאל חזק כדי שיהיה פחות הימין נעימה... אתה יודע, עדיף שהימין יתמודד מול איש שמאל ולא בתוך עצמו. זה... האמת טוב. שצריך לחזור גיל למפה בלין, אמיתית. תודה שליווית את השידור הזה. אנחנו רוצים להפסקת פרסומות אחרונה. אחריה נדבר על הגירעון במדינת ישראל. תחזרו אלינו. חזרנו, ועכשיו כלכלה. משרד האוצר מדווח על גירעון של 160 מיליארד שקלים. שלום לדוקטור מיכאל שראל, ראש פורום קהלת לכלכלה. שלום. מה, להיבהל מהנתונים? לא, דווקא זה היה אולי גירעון קצת יותר נמוך ממה שצפינו לפני חודשיים שלושה, אבל עדיין זה גירעון גבוה מאוד, לא היה לנו דבר כזה ב-35 השנים האחרונות. אני חושב שמאז תוכנית הייצוב של 1985 אפילו לא התקרבנו למספרים כאלה, גם לא במספרים אבסולוטיים וגם לא יחסית לתוצר. אז מה זה אומר? איך אנחנו מסתכלים על הנתון הזה? אנחנו מסתכלים עליו בהשוואה לעולם, אנחנו מסתכלים עליו בהתאם למגפה. איך לראות את הנתונים האלה? אני חושב שבהשוואה לעולם המצב לא טוב. זאת אומרת, הגירעון בישראל גבוה יותר מאשר ברוב המדינות המתקדמות. וגם העלייה הזאת או הגידול הזה בגירעון היה כמובן מאוד משמעותי בגלל המשבר, אבל גם התחלנו את המשבר ממצב לא נוח. זאת אומרת, גם בסוף 2019 היינו עם גירעון של 4% או 5% תוצר, גירעון מבני שהיה גבוה יותר מאשר ברוב המדינות, ואז הגיע המשבר ואז הוא העלה את זה בעוד איזה 6-7 נקודות אחוז תוצר. כן. אז כמובן שהמצב לא טוב, הוא לא כל כך נוראי, בהנחה שזה משהו זמני. כלומר, אם זה שנה אחת, באמת על רקע משבר היסטורי שלא חווינו כדוגמתו, וזה הגירעון שאנחנו נוסעים בו בשנה מסוימת, בעצם מה שזה אומר שאנחנו צריכים לקחת המון המון הלוואות, או יותר נכון, הממשלה לוקחת בשמנו, בשם הציבור, הרבה מאוד הלוואות, על מנת להקל על המצב בטווח הקצר. אפשר לעשות את זה שנה, אולי שנה וחצי, אי אפשר לעשות את זה לאורך זמן. כלומר, אי אפשר להמשיך לממן את ההוצאות השוטפות ואת המשבר באמצעות לקיחת הלוואות. דוקטור שראל, מה הביא אותנו למקום הזה לדעתך הכי הרבה? כלומר, מה היה הגורם שבאמת הביא את המצב הזה? בעצם, מה שאנחנו מדברים עכשיו, נגיד שוב, 160 מיליארד שקל גירעון למדינת ישראל.
כן, אז כמו שאמרתי, חלק מזה הוא בכלל, בגלל שהתחלנו את המשבר ממקום לא טוב, עם גירעון יחסית גבוה. כן. אבל חלק גדול מהעלייה שחווינו בשנה האחרונה היא כתוצאה מתוכניות הסיוע למיניהם שהממשלה נתנה לעסקים ובעיקר למובטלים. בצד ההכנסות דווקא לא הייתה פגיעה כל כך גדולה כמו שחששנו לה. באמת? הירות? כן. לא, בצד ההכנסות של הממשלה, אני מתכוון, אוקיי. מבחינת מיסים. כן. למשל, גם בצד המע"מ וגם בצד מס ההכנסה, הייתה אומנם ירידה, אבל לא מאוד משמעותית. אז הפגיעה הגיעה בעיקר מצד ההוצאות, ובעיקר מצד תוכניות הסיוע ודמי אבטלה. זה קצת לא מסתדר לי, אבל משהו פה, תעזור לי עם הסתירה הזאת. אם הרווחנו פחות כסף, אז גם שילמנו פחות מיסים. שילמנו פחות מיסים, אבל הממשלה למשל נתנה סיוע מאוד גדול גם למובטלים וגם לבעלי עסקים. אבל לא שילמנו עליו מיסים, אז אני פשוט לא מבין. כן שילמנו עליו מיסים, אבל גם הציבור השתמש בחלק לפחות מהכסף הזה על מנת לצרוך. צרכנו יותר מזון, יותר דברים אחרים שעליהם יש מיסים ויש מע"מ וכו'. כן. שבנוסף לכך, מי שסבל בעיקר מאבטלה, אלה הסירונים הנמוכים יותר של העובדים. והסירונים הנמוכים יותר של העובדים שיצאו לחל"ת או שפוטרו, הם כמעט לא משלמים מיסים או מס הכנסה בלאו הכי. מי שמשלם את רוב מס הכנסה, אלה הסירונים הגבוהים מקרב העובדים, והם כמעט שלא נפגעו. למשל בהייטק, דווקא אפילו הייתה עלייה בהכנסות של ענף ההייטק, והעובדים כמעט שלא פוטרו שם. אז גם במגזר ההייטק וגם במגזרים אחרים, ששם יש הכנסות גבוהות יחסית לעובדים, והם משלמים את רוב מס ההכנסה, הייתה פגיעה מאוד מינורית אם בכלל. אז מהבחינה הזאת, ההכנסות של הממשלה מהמיסים כמעט שלא נפגעו. כן. לעומת זאת, בצד ההוצאות, כמו שאמרתי, דמי אבטלה היו מאוד מאוד יקרים מבחינת התשלומים שהממשלה נתנה לאזרחים. וכמובן שזה היה נדרש, זאת אומרת, קשה לבוא בטענות למה הממשלה נתנה כל כך הרבה דמי אבטלה, בוודאי שצריך לתת איזושהי רשת ביטחון. הבעיה, לדעתי, היא לא ברשת הביטחון שניתנה, אלא בהבטחה שרשת הביטחון הזאת תימשך גם לפחות עד אמצע 2021. כן. זאת טעות חמורה שגורמת גם לירידה בתוצר, גם לכך שהאבטלה לא תירד, פשוט אין תמריץ לחלק מהאנשים שמובטלים, אין תמריץ לחזור למעגל לעבודה. אז איך זה ישפיע על הכיס שלנו בשנים הקרובות? אני חושב שבמועד כלשהו, הייתי אומר, רוב הסיכויים שזה יקרה ב-2021, אבל אם לא, אז לבטח ב-2022, הממשלה תצטרך להתחיל להקטין את הגירעון. מה זה אומר להתחיל להקטין את הגירעון? אני מניח שמשהו סדר גודל במהלך הדרגתי על פני כמה שנים, של משהו כמו 50 מיליארד שקל לשנה. כלומר, הגירעון בעוד 5-7 שנים צריך להיות בערך 50 מיליארד שקל פחות ממה שהוא יהיה לאחר שנצא מהמשבר הזה. כן. וזה ידרוש הקטנה אקטיבית, זאת אומרת, פעולות אקטיביות של הממשלה להקטנת הגירעון, ומבחינה אריתמטית זה נורא פשוט. או שמעלים מיסים, או שמקטינים הוצאות. מה זה הוצאות? הוצאות לחינוך, לרווחה, לבריאות, לביטחון, אפשר להקטין הוצאות ממשלה, וגם יצטרכו לעלות מיסים. אז אין כמעט מניעה מכך, זאת אומרת, אין כמעט אפשרות לצמצם את הגירעון רק באמצעות חזרה לתוואי צמיחה. באמת? אנחנו לא נראה אופציה אחרת? הם יהיו מחויבים לעלות מיסים? לא, בגלל זה אמרתי 50 מיליארד ולא 160 מיליארד, כן? כי חלק גדול מהגירעון הזה יקטן כתוצאה מכך שנחזור לצמיחה והאבטלה תרד. אבל עדיין נשאר עם גירעון גבוה, אני מניח, גם בעוד שנה-שנתיים, אם לא ינקטו פעולות. תגיד, יכול להיות שהעובדה שמדינת ישראל תצא בין המדינות הראשונות מהקורונה, בטח המדינה הראשונה באמצעות חיסון, יכול להיות שזה יסייע לנו ברמה מסוימת, ככה, פור על פני מדינות אחרות בעולם? לפחות בטווח הקצר כן, כלומר יכול להיות ש-2021 נראה צמיחה גבוהה יותר בישראל מאשר במדינות אחרות. אני חושב שהתחזית של בנק ישראל, התחזית האחרונה שהם פרסמו לא מזמן, מדברת על כך שאם החיסונים יימשכו בקצב מהיר ולא יהיו סגרים נוספים, הם צופים אפילו צמיחה של מעל 6% ב-2021, שזו צמיחה יפה. אבל עדיין לא נחזור לתוואי שהיינו בו לפני המשבר, אבל נתקרב אליו.
כלומר, את רוב הירידה נוכל לקזס בצמיחה מהירה ב-2021, ואני מניח שבהרבה מאוד מדינות אחרות הן יגיעו לזה רק אולי בסוף 2021, אולי ב-2022. כלומר, יכול להיות שאנחנו נקדים את ההתאוששות בישראל יחסית למדינות אחרות. כן. תודה לך על הדברים האלה, דוקטור מיכאל שראל, ראש פורום קהלת לכלכלה, תודה. תודה לכם. ואנחנו סיימנו היום זמן כנסת, נהיה כאן גם אחר בשעה 16:00, תודה שהייתם איתנו.